אמרו דברים מהלב, לא חשבתי שיאמרו דברים אחרים, וכל... ברגע שדברים נוגעים לרגש וללב, הם דברים בעייתיים. אתה יודע, אבל הכאב שלהם, אתה הולך להעביר את הכאב של התושבים, של בעלי הקרקע, של... בוודאי. אתה מאמין לזה? אתה מאמין לעצמך? בוודאי שאני מאמין. בוודאי שאני מאמין. אין פה דבר אחד בפה, אחד בלב. שמעתי דברים שבאו מהלב, דברים כואבים. אני את המסר, בוודאי שיעביר הלאה. אין ספק. עכשיו, מתי אתה חושב שכל העניין הזה ככה... לגבי קו הגז דיברו על 10 חודשים, דיברו על... אני... נבואה ניתנה, כולנו יודעים למי, חזרתי על זה גם בדיון עם כל התושבים. יש ממשלה, היא החליטה מה שהיא החליטה, אני פקיד, אני מבצע מדיניות, כרגע הוטלה עליי משימה, אני עובד לפי המשימה. נהניתי לבקשה של השייח לבוא להיפגש פה עם כולם, באתי, אתם רואים, אני לא רואה פה משטרה, אני לא יודע מה אתם רואים, לא. באתי לבד. עם שני חבר'ה שלי שמטפלים איתי בנושא הזה, זהו. עם איזה הרגשה אתה יוצא מפה? הרגשה, להגיד מצוינת, לא, אבל יש תקווה. אני מאוד מודה לך, אדוני. בבקשה. חבר הכנסת חמד עמאר, אתה, הנה, מנהל המחוז היום נמצא פה. אתה רואה, הכאב של החקלאים האלה, שלא הולכים לקבל פיצוי הולם. מה שאני אומר לך ואני רוצה להגיד לך, אנחנו נהיה עם החקלאים. מההתחלה עד הסוף, אף חקלאי לא ילך הביתה בלי לקבל את הביצוי שמגיע לו, כי החקלאים הם נותנים, וצריך להגיד להם תודה רבה. הם עובדים באדמה, הם עושים את הפלחה, זה הפרנסה שלהם. חלק גדול מהחקלאים עובדים עד עכשיו באדמה שלהם, ואני חושב אנחנו צריכים לעבוד כאנשי ציבור, כנציגי ציבור, לעמוד לצדם, לתמוך בהם ולהגיע לתוצאה הכי טובה בסופו של דבר. אני חושב שכל הרזרבות של כל האדמות שבהר, אלה לתכנון עתידי לאוסופיה ולדליה. במידה ואתם תתנו היום את הקרקעות, אם אתה תתן לי אחרי בית אורן, אני מסכים. אם אתה נותן לי היום בכיוון של ה... לכיוון ג'לה מלמטה מההר, אני מסכים. אתה מרחיב את שטח השיפוט שלי. אני לא רוצה באדמות שאתה נותן לי היום בהר, לצמצם אותי. בכוונה, את זה אני עושה אפילו חקלאי להגיד. שנייה בוקרה. והעיקרון השלישי, זה הנושא של הבעלויות שאתם אמרתם שאדמות, שאתם הצלחתם לאתר אדמות, דרך יגור, דרך שער עמקים וכל הדבר. אלה אדמות מדינה. יגור, הוא לקח את זה בחכירה מהמדינה. אז זה מה שאמרתי. שנייה. אבל למה אם אתה בא לקרקע, היום אתם המדינה, מנהל מקרקעי ישראל וגם אתם בעלי הקרקע, לא יגור. אתם נתתם לו את זה להשתמש בזה 30, 40, 50, 60, 100 שנים. היום אתם בעלי קרקע יכולים להגיד לו גם לשער עמקים, גם ליגור. אז אני אמרתי שעשינו את זה. שנייה, אבל לא עשיתם את זה מספיק, לא אמרתי שזה מספיק. אני חושב שאם אתם צריכים היום, התחלתם עם 150 דונם ליתר, אחר כך עליתם את המכסה ל-200, אחר כך ל-300, היום אתה אומר שיש לך 500, אני מניח שיש לך גם 1,000 שם, ואתה יכול ליתר. לא, אני אגדתי כמה הגנל. שנייה, אתה אומר שזה, אבל אני אומר לך, יש גם היום שאתה יתר ליתר, כי זה אדמות של המנהל, זה אדמות שלכם, הם לחוץ לבך אחרה. בדיוק אותו דבר אתם יכולים לעשות איתנו. על העיקרון הזה אני כן מבקש שתתאמצו למטה וכן תמצאו אדמות, כי אני חושב שהפתרון הטוב שאתה מביא את זה, סליחה, כי אני חושב שאתה מביא את זה בגוש אחד גדול למטה, הוא מהווה את הפתרון והמתווה המינימלי והנכון. הלוואי והיה, אבל אין. תתאמצו עוד, כמו שהתאמצו, תתאמצו. בואו לפיתורי, תתחיל לחפור. אולי תמצא, זה מה שתפשוט. 95% מהמדינה, 95% מאדמות בישראל, מאדמות מדינה. תן לי באיפה שאתה רוצה, דונם מול דונם, כל החלקה שלי, קח אותה, אני לא רוצה אותה. אל תבוא ותגיד לי, אני לקחתי לך חצי או לא חצי. אתם לא נותנים לנו כבישי גישה מסביב לגז. אתה תגן על הגז, אתה תעשה ליד הגז כבישים. אתה תגן, לא תגיד לי מחר שאני לא יכול לעשות שום דבר. תדע לך, כל דונם אדמה שלי, בדיוק אותו דונם אדמה ביוקנעם, שווה מיליון דולר, ואני לא חקלאי, ואני לא רוצה את זה. אתם באתם, לקחתם לנו רזרבה של 5,000 דונמים, רוצים עכשיו למכור, תמכרו 2 דונם ביוקנעם, תפצו את כל החברה האלה על 5,000 דונם. על מי אתם צוחקים? אתם לקחתם את האדמה, רוצים לקחת את האדמה, לעשות את המצוות, בלי לפצות אותנו בכלום, בכלום. כל הכבוד. דיבוד שריף פה, מנהל המחוז של המנהל בחיפה, תשמע, לנו יש לנו ניסיון, אני כחבר מועצה לשעבר וגם שנציג המועצה ברכס, יש לנו ניסיון מר איתכם. מספיק ישבו פה גם מעליך וגם מתחתיך והצהירו הצהרות, ולפעמים הצהרות חבל לך על הזמן.
שזה הגיע לביצוע, זה כלום. זה אני לא יכול, זה אני כן יכול, זה לא, לא בתכנון, זה כן שייך, זה לא שייך. אתם מעל 10 שנים, מעל 15 שנה, מעבים פה מתחמים, 80 מתחמים, באזור אוספיה, של חיילים משוחררים, של זוגות צעירים, לא קידמתם ולו מתחם אחד. ולו מתחם אחד. היום אתם באים אלינו, הוועדה המכובדת פה שעשתה עבודת קודש, מעל שנתיים, הולכים ובאים ולא קידמו לו היום, כי אתם היום לחוצים על קו הגז. לחוצים מאוד, היום זה פרויקט לאומי ולחוצים. והיום שאתם לחוצים אתם באים לקראתנו. אבל בואו נבין דבר אחד, שאתה מתחמים פה, לא קידמת ולו מתחם אחד. עד עכשיו לא קידמתם מתחם אחד. עוד נקודה אחרת אתה רוצה לעמוד פה. מי מבטיח לי שהאדמות שהיום אתה מדבר עליהן 600 פה, 700 פה, 500 פה, אין עליהם תכנון עתידי? מאיפה לי לדעת שאני היום בא, מקבל את זה בנוסח כתבו כמו שאני, יש לי מעל 30 לסבא שלי, סבא שלי מצד אמא שלי מעל 38 אדמות, יש סביר ישראל, יש הכל. מי מבטיח לי שהאדמות שתיתן לי עכשיו בנוסח טאבו, במקום אחר, אין על זה תכנון עתידי. ואין על זה תוכניות של תמ"א ושל כל ה... אני אענה לך, על העניין הזה אני אענה לך, אין בעיה. אוקיי. ואדון ערן, ואני אגיד לו, אני בן למשפחה חקלאית, מתפרנס מחקלאות. יש פה עוד הרבה אנשים מתפרנסים פה מהחקלאות בעמק. אתם באים ומסיטים אלינו את כל הפרויקטים של האזור. לא שיתפתם אותנו אף פעם בתכנון. יש לכם קו רכבת העמק, אתם אומרים וואלה, זה יעבור בקריית חלב, מה פתאום, בוא ניקח אותו לאדמה של הדרוזים. לא שאלתם אותנו. קו הגז אמור לעבור על קו הנפט, הסעתם אותו אלינו, השבחתם את האדמות שלכם בעמק, היטבתם עם האוכלוסייה, הגנתם עליה, הכל על חשבוננו. עכשיו אתה בא ואומר, פה אני לא יכול לתת לך, שם אני לא יכול לתת לך. איפה אתה רוצה שנלך? תן לי תשובה, אז איפה אתה רוצה שאני, שמפרנס משפחות, לאן אני אלך? בעוצמי אתה אומר לי, זה של חיילים משוחררים. מתי נתת פעם אחרונה מגרש לחיילים משוחררים? מתי? רק עכשיו שאני, או אחד החקלאים אמר, אולי ניקח פה? אמרתי, לא, זה חיילים משוחררים. מתי נתתם פעם אחרונה לחיילים? מספיק עם ההצגות האלה. אתה יודע, ואני אמרתי שאתה היית, שאנחנו שוחרי שלום, אבל וגם רודפי צדק, ואמר הרמב״ם, צדק צדק תרדוף. זאת אדמה שאתה יודע, וכל החבר'ה וכל העולם יודע שזאת אדמה קדושה. אני הבאתי את התורה והקראתי אותך, אתה היית כשהיה גבאי לידך. אדמה קדושה אין לה שמאות, שתבין. כמו שאתה עושה בירושלים, אתה תעשה גם כשמאות. הרי אתם לוקחים בירושלים כל מה ששם בגלל שזה ירושלים. אבל זה בשבילנו, האדמה הזו, זה ירושלים, תאמין לי. אני מבקש ממך שאל תעשה, בוא תרדוף אחרי צדק. זה מה שיוביל אותנו להשלום. כל דבר שלא יהיה בצדק, זה לא ילך. זה לא ילך. זאת אדמה של אבות וסבות. תעשה, עכשיו אני מייצג את כל בעלי הקרקעות, לא אני. אני הייתי מתנגד והכל יודע, אני מתנגד, לא רוצה גז עד עכשיו. למה? בגלל אדמה קדושה שדרך עליה אליהו הנביא, אסור לגעת בה. אני אומר לך, אסור. אני הייתי עם החבר'ה, אצל כץ, שר הכץ, כבוד שר הכץ, הייתי אצל מר גבאי, הייתי בא לנדאו, גם כן השר, אמרתי לו, אני מייעץ לכם, אני מייעץ לכם ואני אחזור על זה, אל תגעו באדמה זו. אליהו הנביא שהיה עליה, אתה רוצה לחפור אותה ולעשות אותה ככה? אתם תעשו חטא של מדינת ישראל, אלוהים לא יסלח לכם. אני אומר לך, זה ראשון. באנו לקראתכם, אנחנו לא רוצים בעיות, נתנו לכם, קחו את האדמה. לקחו את האבות הסבות שלנו, תעשו מה שאתם רוצים. זה השייכים נתנו לנו להגיד את זה, ובעלי האדמות, על מנת שהיחסים בינינו של אלפי שנים מיתרו ומשה עליהם השלום, אנחנו רוצים שאנחנו נשמור עליהם. אתם לא רוצים לשמור עליהם, לא אנחנו. אנחנו שוחרי שלום. הדרוזים בכל מקום שחרי שלום, לא שחרי מלחמה, כמו שאתם הבאתם האנשים. 2,000 בן אדם, 2,000 שוטר אתם מביאים לנו? על מנת מה? מה אנחנו אומרים?
אנחנו אמרנו לכם, קחו, במקום להגיד לנו תודה רבה לכם, אנחנו מודים לכם, אתם מביאים מלחמה? על מה? נתנו לכם את האדמה. אנחנו מבקשים ממכם, הדרוזים עכשיו, זה עכשיו, זה ירושלים בשבילנו. מי שיתקרב בלי צדק, לא יהיה לו טוב, ותודה רבה.